היום במדע בבית ניצור ספרי באמצעות עיקרון ונטורי. הניסוי הזה צריך קשיות, סכין יפנית או מספריים קטנים, כוס, מים, ואופציונלי, לא חובה, זה קלקר, מזלג וכוס חד פעמית. שלום, היום נמצא איתי העוזר הנאמן והמדען הצעיר רועי. שלום רועי. שלום. מה שלומך? בסדר. היום אנחנו נעשה ספרי באמצעות קשית, באמצעות מה שנקרא עיקרון ונטורי. אז בואו ניגש לעבודה. מה שצריך בשביל הניסוי הזה, לעשות חתך בקשית, אבל לא לחתוך אותה לגמרי, אלא לחתוך אותה עד בערך קו האמצע שלה, בעדינות. יש שתי אופציות לעשות את הניסוי הזה, אנחנו נעשה את שתי האופציות עד האמצע. כן, מקפלים את הקשיות ככה, לזווית של 90 מעלות בערך. האופציה השנייה זה לקחת מספריים, לעשות חור, לגזור חור קטן בצד של הקשית, ולהכניס בתוך הקשית קשית אחרת שהיא דקה יותר. עכשיו גוזרים את הקשית הניצבת. עכשיו איך יוצרים את הספרי שלנו? יש לנו עכשיו קשיות שהן נמצאות בצורה ניצבת אחת לשנייה, אנחנו נטבול אותן בתוך כוס של מים. בוא תמלא כוס, את הכוס הזאת במים, למלא את הכוס כמעט עד הסוף. מה שצריך בשביל לעשות את הספרי שלנו עכשיו זה לטבול את הקשית בכוס המים ולנשוף בכל הכוח מלוא הריאות. מה שקורה זה ייווצר כאן זרם אוויר מאוד מאוד מהיר, וכמו שלימדנו לפי עיקרון ברנולי שהראינו בניסויים הקודמים כאן וכאן, ברגע שיש אוויר שזורם מהר או כל חומר שזורם מהר, הלחץ שלו נמוך, אז זאת אומרת ייווצר כאן מין וקום, והמים בתוך הכוס יישאבו, יפגשו בזרם האוויר ו... יש פריצו הלאה וייווצר לנו ספרי. עכשיו צריך טיפה לשחק בזווית שבין הקשיות, זה צריך להיות ממש ממש 90 מעלות, או אפילו זווית קטנה יותר טיפה. אז את רוצה לנסות? אוקיי, גם במבנה השני, בדיוק אותו דבר, אני נושף. נוצר כאן אוויר בלחץ נמוך ששואב את המים כלפי מעלה, יותר נכון המים נדחפים בגלל הלחץ החיצוני כלפי מעלה, פוגשים בזרם האוויר ומותזים כספרי. כמובן לא לעשות את זה על אף בן אדם, ובטח לא עם חולצה לבנה, למה זה לא מנומס. יש שיפור לניסוי הזה, במקום להשתמש במים שמלכלכים וקצת לא מנומסים, אפשר להשתמש בכדורונים של קלקר. מאיפה משיגים כדורונים של קלקר? שאלה מצוינת. כדורונים של קלקר עושים מקלקר. פשוט לוקחים חתיכה של קלקר, ולוקחים מזלג, וכל מה שצריך לעשות זה לגרד את הקלקר במשך כמה דקות עם המזלג. לאט לאט כדורונים מתחילים ליפול. ואחרי 10 דקות אתם יכולים למלא כוסית קטנה בכדורונים של קלקר. קדימה רואי לנשוף. יאללה, עכשיו רק נשאר נקות את כל הבלגן שעשינו.